שלום, כאן מרק, והיום אני אדבר איתכם על קודים עם מתגים. זה קוד פשוט. בשביל שזה ידלק, זה אמור להיות חבוי, זה אמור להיות דלק. זאת אומרת שהטורץ' הזה אמור להיות דלק, זאת אומרת שהרדסטון אמור להיות חבוי, שני הטורצ'ים אמורים להיות חבויים, שני הרדסטונים אמורים להיות דלוקים, זאת אומרת ששניהם אמורים להיות על מצב on, ואז זה ידלק. דרכים אחרות זה לא ידלק. ואותו דבר פה, בשביל שזה ידלק, זה יהיה חבוי, זה אמור להיות חבוי, זה אמור להיות דולק, גם זה דולק אמור להיות, וזה אמור להיות חבוי השביל של הרדסטון. כל הטורצ'ים האלה אמורים להיות חבויים, והרדסטונים האלה אמורים להיות דלוקים, זאת אומרת ששלושת האלה אמורים להיות על מצב on. בשום דרך אחרת זה לא יעבוד. עכשיו זה קצת יותר מסובך. בשביל שזה ידלק, זה אמור להיות חבוי, זה אמור להיות דלוק, הטורץ' אמור להיות דלוק, השביל של הרדסטון אמור להיות חבוי, זאת אומרת שהרדסטון אמור להיות חבוי, הטורץ' חבוי, הרדסטון חבוי והטורץ' חבוי. זאת אומרת שזה אמור להיות חבוי, זה דלוק, זה חבוי וזה דלוק, זאת אומרת שזה אמור להיות ככה, ואז הטורץ' ידלק. ככה זה כבר לא יעבוד, גם ככה כבר לא. טוב, זה יותר מסובך קצת. זה בשביל שזה, כשהטורץ' הזה ידלק, זה אמור להיות חבוי, זה אמור להיות דלוק, זאת אומרת שאו שזה יהיה דלוק או שזה. אם זה יהיה דלוק, אז שני האלה זה אמור להיות חבוי וזה אמור להיות חבוי, זאת אומרת שזה אמור להיות חבוי וזה דלוק, זאת אומרת ככה, ואז זה ידלק. ואו שזה יהיה דלוק, הטורץ' הזה, זאת אומרת ששני האלה אמורים להיות חבויים, זאת אומרת שזה אמור להיות חבוי, זה אמור להיות דלוק. בשביל שזה יהיה חבוי זה אמור להיות דלוק, בשביל שזה יהיה דלוק זה אמור להיות חבוי, זאת אומרת ככה. אז או ככה או ככה, ביחד זה לא יעבוד. ועכשיו יותר קשה קצת. בשביל שהדלת תיפתח פה, בוא נראה, בשביל שהטורץ' הזה יהיה דלוק, זה אמור להיות חבוי, זה אמור להיות חבוי הטורץ' הזה, והרדסטון אמור להיות דלוק, זאת אומרת שהטורץ' אמור להיות דלוק, זאת אומרת שהשביל של הרדסטון אמור להיות חבוי, זאת אומרת שהטורץ' חבוי אמור להיות, והרדסטון חבוי והטורץ' חבוי, והרדסטון חבוי והרדסטון חבוי והטורץ' חבוי, זאת אומרת שזה אמור להיות דלוק, חבוי, חבוי, דלוק, חבוי, דלוק, זאת אומרת שהדלוקים אמורים להיות הראשון, הרביעי והשישי, זאת אומרת הראשון, הרביעי והשישי. זה לא יעבוד אם תעשו את זה אחר. ואם נשנה את זה פה לכזה דבר, אז זה יעבב וישרף. בגלל זה שמים פה זכוכית, כי החשמל עובר מהטורץ' לאבן ולרדסטון, ואז זה מעגלי, מחזורי. טוב, עכשיו נעבור למשהו יותר קשה קצת. פה יש כמה קודים, לזה יש קוד אחד ולזה יש קוד אחר. בשביל שזה ידלוק, שוב פעם זה אמור להיות חבוי, זה אמור להיות דלוק, זאת אומרת שהטורץ' הזה אמור להיות דלוק, זאת אומרת שהשביל אמור להיות חבוי, הטורץ' והרדסטון פה אמור להיות חבויים, זאת אומרת שזה אמור להיות חבוי, דלוק, חבוי, דלוק, חבוי, דלוק, דלוק, חבוי, זאת אומרת הדלוקים אמורים להיות הראשון, השני, השלישי, החמישי והשביעי. שני, שלישי, חמישי, שני, שלישי, חמישי והשביעי. עכשיו זה יהיה דלוק. חכה, למה לא נכון? כי זה אמור להיות חבוי. הנה, עכשיו זה יהיה דלוק. נעשה ככה, זה כבר לא יעבוד. ולזה יש קוד אחר. בשביל שזה יהיה דלוק, זה אמור להיות חבוי שוב מאחורה. זה אמור להיות דלוק, זאת אומרת שהטורץ' אמור להיות דלוק, השביל של הרדסטון אמורים להיות חבויים, הטורצ'ים פה והרדסטונים פה אמורים להיות חבויים, זאת אומרת שהדלוקים, הדלוקים אמורים להיות הראשונים,
הראשון, השלישי, החמישי, השישי והאחרון. זאת אומרת, האחרון, חמישי, שישי, הראשון, מה היה? והשלישי. ככה, אבל זה יהיה דלוק. אם נחבר משהו לא יעבוד. גם זה לא יעבוד, רק ככה. ואני עכשיו עושה עכשיו עוד. אני בעבודה, אני עכשיו עושה עוד קודים ושיהיה מלא